יציאת מצרים. זאת אומרת, התחברות למורשת שלנו. אנחנו בנאמני מורשת נשר, ובנשר נגלית לעין, בעצם מתעדים את אלבומי המשפחות, את סיפור המשפחות בנשר. והמפעל הזה, מפעל שהיום אפשר לראות על הקיר במבואת היכל התרבות, ואחד התוצרים שלו, עשינו רבות, כמעט הכל בהתנדבות, אבל עדיין צריך לתקצב, להמשיך לתקצב את המפעל הזה, וכרגע התקצוב שלו בסכנה. אם היינו לוקחים יועץ או מישהו שעושה תערוכות, היינו משלמים לו הון תועפות. אנחנו מסתמכים בעיקר על מתנדבים, ואנחנו עושים רוב הפעילות שלנו בהתנדבות. אני חושב שהמפעל הזה מפאר את נשר, אני חושב שהוא מתחבר למורשת נשר בצורה החשובה ביותר, ואני קורא לכם, ואני קורא גם לנציגים שיושבים כאן, לתקצב את הסכום המינימלי הזה על מנת לקיימו. אני זוכר שכשהקמתי את, כשרציתי להקים את שבט הצופים בנשר, הוקצב סכום מסוים שלא ענה על הצרכים. ואז נעזרתי בחברי האופוזיציה על מנת שיצטרפו לקואליציה באותו זמן והציבו את זה כתנאי, על מנת להקים את שבט הצופים בנשר. וזה שבט שעמדתי בראשו בעשר השנים הראשונות, והיום הוא מונה למעלה מ-450 חניכים. התחלנו אני לפעמים נדהם איך דברים כל כך חיוביים לטובת העיר לא מקבלים את התעודה המתאימה, ואיך מתעסקים בדברים שוליים ולא בדברים המרכזיים. איך הדברים האלה, איך הכרת החשיבות של של המיזמים האלה לא מחלחלת מיד כאשר היא מוצגת למקבלי ההחלטות. ואני קורא להמשך הפעילות הזאת ולהמשך תקצובה ולהעצים אותה עוד יותר, כדי שבסוף גם ייבנה לנו מוזיאון בנשר. אי אפשר שבכל היישובים הקטנים ביותר והנידחים ביותר, וזה אני אומר כמורה דרך שמלווה אנשים למקומות האלה, יהיה זכר להיסטוריה של נשר, ובעיר נשר לא יהיה מיזם של מורשת נשר, לא יהיה מוזיאון, לא יתועדו אנשים. יש כאן מפעל ציוני מפואר. אני שראיינתי אנשים במשך כל הפעילות שלי, יודע עד כמה ההיסטוריה של נשר היא מפוארת, ועד כמה אפשר להתגאות בה, ועד כמה אפשר, צריך לשמר אותה. ולכן אני מבקש בכל לשון של בקשה מכל הנוכחים כאן להפעיל את השפעתכם כציבור ולהמשיך את המפעל הזה, שאני מסיים, להפעיל את המפעל הזה, להמשיך את המפעל הזה, ואני מנצל את ההזדמנות שניתנה לי בשם המתנדבים להציג את הנושא לקראת חג הפסח הבא לנו לטובה. בריאות טובה לכולם, המשך עשייה טובה. טוב, אחרון שלב האחרון. יש פה קירות שבאמת השפיעו.